אירוע של קידוש השם עולמי. סיפר לי איזה חבר שעוסק בטילאות, לא הכרתי את המושג הזה, טילאות, מה זה טילאות? טילים, חוכמת הטילים. כן, הוא אומר לי, תשמע כבוד הרב, אתה לא מבין איזה פלא זה. העולם, כל מי שמבין בזה, הוא אומר, זה לא יכול להיות. אומרים כולם 181 טילים, אומרים לי, זה לא 181 טילים, זה הרבה יותר, זה כבר... בבדיקות המדויקות זה למעלה מ-190, כמעט 200 טילים. טילים בליסטיים, זה לא איזה... קסם. זה טילים הכי... הכי הכי שיש בעולם. ונהרג איזה עזתי אחד יד יריחו. כפרה, זה חליפתכם, זה תמורתכם, זה כפרתכם. זה לא נתפס. אנחנו כבר התרגלנו. העולם לא התרגל. אבל זה עודף אחד לשני. כל הסיפור של הביפיורים. היינו, נהננו, צחקנו, וואלה, כל הכבוד, איך שיחקנו אותה? מה זה שיחקנו אותה? העולם עמד ככה, פעור פה. אז נכון, זה פעור פה אל מול הטכנולוגיה והתחכום הישראלי, אבל לא רק, אחרי וראי, זה לא רק זה. אני רוצה לומר לכם שהשנה, בראש השנה, כשקראנו את המזמור של כל העמים תקעו כף, אני אמרתי, שנים קוראים את הפסוק הזה, השנה התחלנו לראות את ההתחלה שלו. להזכיר לכולנו את אותו אירוע שעומד ראש הממשלה בקונגרס האמריקאי, שני בתי הקונגרס, עומדים שם 90% מחברי הקונגרס, נציגי המעצמה הגדולה בעולם, 10% עומדים בחוץ ומפגינים, 90% נמצאים בפנים. וה-90% האלה רואים את ראש ממשלת ישראל נכנס, הם כולם קמים לרגליהם ומוחאים לו כפיים. וראיתם את זה, אני מתאר לכם מה שראיתם, רק להזכיר, אולי צריכים לראות את זה כל יום מחדש. וממשיך, והוא מתחיל לדבר בכל משפט, אף אחד לא מנצח עליהם ומקים אותם על הרגליים. וזה אירוע שלא היה כמותו מעולם בשום מקום. וזה קורה באופן ספונטני, שהם מרגישים צורך למחוא כפיים, למי? לראש הממשלה זה ודאי. היו איתו משפחות של הגיבורים הנופלים. נכון? לא נופלים, עולים. אלה שמסרו נפש, היו איתו, מחאו להם את הכפיים, ומגיע להם, ובצדק מחאו להם כפיים, וצריכים למחוא להם כפיים. בשביל הפצועים, שבמסירות נפש, נלחמו למען האור, נגד החושך, נגד ציר הרשע בעולם. כשהעולם הוא מבולבל, ואמריקה מבולבלת, והאקדמיה מבולבלת, ולהכין אותם, ולגוון, וכולי, וכל היצר הרע הזה המבולבל של הפרוגרסיבים, שקובע להם את הידיים, הם לא יודעים איך להילחם בהם. ובסוף בא מגדלור שנקרא עם ישראל, והוא מראה להם את הדרך, והם מוחאים לו כפיים, ומגיע להם מחיאות כפיים. לא כאלה, יותר חזקות. הם כמה לעולם מחאו כפיים. מגיע לכל החיילים שימחאו להם כפיים. מגיע לכל האמהות שימחאו להם כפיים. מגיע לכל האבות שימחאו להם כפיים. מגיע להם 54 שימחאו להם כפיים. מגיע לעם ישראל שימחאו לו כפיים. טוב, תקומו. מגיע לעם ישראל מחיאות כפיים. Gracias.